שלום כולם, כאן יהיה פיילר. אני כאן עם המסר האסטרולוגי. פה אני מדברת על איך השמיים משפיעים על כולנו, בנות ובני כל המזלות, והפעם אנחנו נדבר ככה מהחמישי, השישי בנובמבר, ועד ה-23 בעצם, מהליקוי שמגיע אלינו בשמיני לחודש, בין השמיני לתשיעי, ותלוי איפה אתם בעולם, ועד הירח החדש שמגיע אלינו ב-23. הליקוי הירח הזה בשמיני לחודש, אנחנו בעצם בין הליקויים כרגע, תקופה מאוד עוצמתית, תקופה מאוד אנרגטית, תקופה של שינויים גדולים וחשובים, אסטרטגיים, גם אם הם לא נוחים, גם אם הם מאתגרים, גם אם הם אפילו במקרים מסוימים טרגיים, ובמקרים אחרים מבורכים ונהדרים. השינויים שמתרחשים עכשיו הם שינויים שמתווים דרך, שיש להם חשיבות שהיא לא שרירותית להמשך החיים וההתפתחות שלנו. ואנחנו באמת בין הליקוי הקודם לליקוי הזה שמתרחש בשמיני לחודש, כפי שאמרנו, הליקוי הקודם היה ליקוי שמש, ירח חדש, זה ירח מלא, ליקוי לבנה, מה שנקרא ירח אדום. ואני עשיתי טעות ואני אמרתי בווידאו הקודם שהליקוי ההוא לא יראה מישראל, וזה כן, זה בדיוק ההפך, ההוא נראה מישראל וזה לא. אנחנו כבר נגיע אליו, אנחנו קצת נדבר על האנרגיה של השמיים עוד לפני. ואני רק רוצה להזכיר שנפתחים בנובמבר קורסים, לפנות אליי להרשמה. אז ככה, בשישי בנובמבר אנחנו נמצאים בתקופה שבה יש התחדשות במערכות יחסים, התחדשות במערכת היחסים שלנו עם עצמנו, עם כסף, התחדשות עם בני אדם אחרים. מי שנמצא בזוגיות יכול להיפרד, מי שפרוד יכול לפגוש בן או בת זוג. המערכת יחסים עצמה יכולה להשתנות, להשתדרג, להתחדש. זה הזמן שבו אנחנו יכולות להכניס חדש לתוך החיים שלנו, הן במערכת היחסים שלנו עם עצמנו, ערך עצמי ומה מרכיב אותו, הן במערכת היחסים שלנו עם כסף כחלק ממה שמרכיב את אותו ערך עצמי, והן במערכת היחסים שלנו עם בני אדם אחרים, כלומר הערך שאנחנו נותנים ומקבלים מבני אדם אחרים בחיים שלנו. אז יאללה, להסתער. האספקט האסטרולוגי למעוניינים ומעוניינות, ונוס במולות לאורנוס, כוכב שדלי. נובמבר 7, אנחנו נמצאים במה שנקרא צמידות עליונה. בעצם מרקורי והשמש נפגשים, זמן מצוין לעשות תכנונים לעתיד, להבין ברמת הפילוסופיה, ברמת האסטרטגיה, מי אתם רוצים להיות. איזה בני אדם אתם רוצים לראות את עצמכם כשאתם מסתכלים מאחור על החיים שלכם אחר כך? בלי קשר לזה שהרצפה תמיד עקומה, ובני אדם הם תמיד מעצבנים, והעולם הוא תמיד לא מבין אותנו כמו שצריך. מי אתם רוצים לראות? את עצמכם. כשאתם מסתכלים אחורה, לא אנשים אחרים, כשאתם מסתכלים אחורה על עצמכם, ברטרוספקטיבה. הזמן הזה הוא זמן מצוין ככה להחליט על הסולם של הערכים, של העדיפויות, שאותו אנחנו שמים אל מול עינינו ונותנים לו להנחות אותנו במהלכים היומיומיים שלנו, הטקטיים שלנו, בתוך האסטרטגיה הגדולה. שביעי והשמיני בנובמבר, אחלה ימים. עכשיו, כיוון שמרקורי עם השמש, והשמש בשמיני בנובמבר עושה את הירח אדום, דרך אגב, ירח אדום, מה שפעם היה נקרא ירח דם, ויוחסו לו כל מיני משמעויות מיסטיות מאוד מפחידות. אז בואו נפיג את זה רגע. אתם יודעים למה הירח נצבע באדום בזמן הליקוי? כי בעצם כדור הארץ מסתיר את השמש, אבל הגלים של האור שמצליחים להתעכל מעל האטמוספירה ולהגיע אל הירח בכל זאת, הם כל גלי האור הכתומים והאדומים, אלה שאנחנו רואות בזריחה ובשקיעה, כי הם הכי מתעכלים על האטמוספירה שלנו, וגם אנחנו רואות אותם כשהשמש רק מציצה מעבר לכדור. תמיד נראה אדום, תמיד נראה כתום. גם בזריחה, גם בשקיעה. אותו דבר, מה שקורה זה שהירח מקבל באותו רגע את כל השקיעות על פני כדור הארץ בבת אחת. תחשבו לכם, מה היה לשבת שם עם חליפת חלחל שמחובר אליה איזה משקה קל או בירה או משהו, על כיסא נוח, ולהסתכל על כל השקיעות בכדור הארץ בבת אחת. נכון שזה כבר לא נראה לכם כל כך מאיים,
אלא הרבה יותר רומנטי. אז מה זה הזמן הזה של ליקוי ירח? ליקוי ירח מדבר על שינוי עמוק בתפיסה הפנימית שלנו כלפי העולם. איזה שינוי אנחנו עושים בתוכנה, בדיסקט שלנו, בסדר העדיפויות שלנו, בסדר הערכים שלנו, בדברים שמנחים אותנו, בטעמים שלנו, ברצונות שלנו, בדברים שחשובים לנו יותר ופחות, שמשנה את היחס שלנו לעולם בחוץ. בעוד שליקוי חמה מדבר על היחס שלה, על השינוי שמגיע מן החוץ אל הפנים, או שינוי בדרך שבה אנחנו עושים דברים, ומשם אולי שינוי שיחול גם פנימה, ליקוי לבנה מדבר על שינוי ברמה הרגשית, הפנימית, המנטלית. הטרנספורמציה מתרחשת בפנים. מי מעורב בליקוי הזה שנמצא במזל שור? מזל שור עוד פעם קשור לוונוס, וונוס שנמצאת שם עם השמש בימים האלה, מול אורנוס. צד שני שלה נמצא מרקורי, ממול נמצא אורנוס, ובמרובה אליהם נמצא שבתאי, ועכשיו בעברית. גם מרקורי כוכב התקשורת שלנו והמהלכים שלנו, וגם וונוס שאמרנו שאחראית גם על מערכות יחסים ואהבה, וגם על מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, עם כסף, עם ערך עצמי. וגם אורנוס שמביא את אותה התחדשות והתקדמות ושינויים רדיקליים, פתאומיים. כולם נכנסים לתוך הליקוי הזה. מה זה יגרום ברמה הגלובלית? מה זה יגרום ברמה האישית? והם מרובעים אל שבתאי. מרובע אל שבתאי, בוא נסביר אותו קודם, מביא תחושה של דחק ולחץ. תחושה שאין לנו מרחב ברבור. שאנחנו חייבים להתעשת, להיות אחראיות ולקחת את הדברים בידיים. שאם לא אנחנו נאכל אותה חזק. יש פה עזרה לקרמה. התמודדות עם קרמה שכבר קיימת, ועזרה לקרמה נוספת. אורנוס בא לדחוף דברים קדימה, לקדם אותם, לחדש אותם, לשנות אותם. את היחס שלנו לאדמה, את היחס שלנו לחומר, את היחס שלנו, את תרבות הצריכה, את ניצול המשאבים, את כל הדברים האלה, את נושא הכסף והכלכלה. מרקורי וונוס באים להביא חשיבה שתיטיב את מערכות היחסים שלנו עם עצמנו ושלנו עם אנשים אחרים ושלנו עם כסף וכלכלה. מערבת את השכל השמאלי בתוך הסיפור הזה. וכשיש ליקוי שמתרחש בתוך ההצטלבות הזאת, מה שאנחנו יכולות לראות ברמה הגלובלית זה פריצות דרך בחשיבה, בשינוי, בחתימה על הסכמים, באסטרטגיות. באותה מידה אנחנו יכולים לראות יציאה של מעצמות או אפילו גושים או מדינות בודדות, כן? מהסכמים בינלאומיים, ארגונים בינלאומיים שעד עכשיו היו סטטוס קוו. אנחנו יכולים לראות שינויים ברמה שאנחנו מתנהלים כלפי אנשים פרטיים בחיים שלנו. מערכת היחסים שלנו עם אנשים מסוימים משתנה בעקבות חשיבה שנעשתה בנושא, בעקבות צורך, בעקבות צורך לקחת אחריות, בעקבות צורך להתיישר, בעקבות הבנה שאם לא, זה יהיה יותר גרוע אחר כך. וכנה לגבי הרגלים שלנו שקשורים באוכל, שתייה, בזבוזים של אנרגיה וכסף וכדומה. מהבחינה הזאת, זה זמן מצוין לפריצות דרך ולהבנה מה מעכב אותנו בדרך להגשמה של גרסה טובה יותר של עצמנו. הרבה אנשים מתלוננים על העייפות בשמיים. אני רוצה להזכיר שכל אורך התקופה הזאת, יש לנו א' את מאדים שנכנס לנסיגה, כן? זה אומר שהוא די עומד בשמיים, והוא עומד במרובע לנפטון, והדבר הזה יישא איתנו פחות או יותר עד ינואר, on off. וזה מביא ליתרגיה, זה מביא עייפות, זה מביא תשישות, רצון לנוח, רצון לשכוח, רצון לישון, רצון רגע לעצור את ההפצצה הבלתי נגמרת הזאת של החיים עלינו, ורגע לעזור כוחות. זה פה
וכרגע אין כמעט אש בשמיים, אין כמעט אנרגיה, אין מה לעשות. אנחנו מתמודדים עם העייפות, עם התשישות הזאת. תיקחו את זה, take it easy, מה שנקרא. פשוט take it easy. אל תיכעסו על עצמכם, כלומר, אל תוסיפו אשמה להרגשה הכבדה והעייפה שכבר יש לכם. כלומר, אם תרגישו רע על זה שאתם מרגישים רע, זה יהיה עוד יותר רע בשפה פשוטה. כבר שהבנתם את זה. איי, טוב לשמוע אותי צוחקת. אחרי אימא, אחרי ג'ורג'ה, אחרי הכל. אני עוברת שינויים גדולים בליקויים האלה. אני שמחה שזה ליקוי שמתרחש לי על האופק. הליקוי לבנה הזה. יותר נכון, מתרחש לי על בית שבע והאופק. כן, אז השמש גם היא מול אורנוס, זמן לשינויים, באיך שאנחנו עושים דברים, באיך שאנחנו אוהבות ואוהבים, במערכות היחסים שלנו עם הילדים שלנו. גם אם הם לא הילדים הביולוגיים, זה יכול להיות היצירות שלנו, האנשים שעובדים תחתינו, שם יכולים להיות שינויים ושדרוגים. החשיבה שלנו יכולה לפרוץ דרך בזמן הזה, אנחנו יכולים באמת להגיע גם לגילויים במובן המדעי, הטכנולוגי, חלל, אווירונטיקה, כאשר אורנוס עומד גם הוא מול מרקורי. השמש, אמרנו, במרובע לשבתאי, כשהשמש מרובע לשבתאי, כמו שאמרתי, אין זמן ברבור, והעניבה הדוקה וצריך לקחת אחריות, לשנס מותניים וללכת קדימה. זה זמן שיכול לבנות אותנו, אם אנחנו עושות את זה נכון, לעתיד לבוא. אותו דבר מרקורי, גם מרובע לשבתאי, אין אפשרות להקל בדברים ולקצר תהליכים ולעגל פינות כרגע. צריך לעשות דברים כפי שצריך. ונוס במשולש לנפטון נותנת לנו איזושהי, ככה מהעשירי לחודש זה נהיה הכי חזק. נותנת לנו הרגשה שבאמת אנחנו רוצות לנסוע לריביירה עכשיו ולשבת שם עם איזשהו כוס על איזושהי סירה. בא לנו להתחבר לטבע וליהנות, בא לנו אוכל ושתייה והנאה ומוזיקה ואמנות. ובהחלט זה אחת המקורות שאנחנו יכולים לקבל מהם המון אנרגיה והטענה בעין בזמנים האלה. גם חיבור לרוחניות. זה בטריה בלתי נדלת בזמנים האלה שאין לנו בהם הרבה אנרגיה מחוץ לזה. ולכן זה גם זמן שיכולות לצאת יצירות אדירות, ממש אדירות. גם מרקורי, כוכב התקשורת והחשיבה, גם הוא במשולש של נפטון. לכן לא רק אנשים שעוסקים באמנות, לא רק אנשים שעוסקים בכספים, לא רק אנשים שעוסקים בנדלן, לא רק אנשים שעוסקים ביופי וטיפוח, לא רק אנשים, אלא גם אנשים ש עוסקים בכתיבה, שהם אנשי מדיה, שהם משוררים, שעוסקים בתנועה, כולם יכולים לקבל עכשיו השראה נהדרת, ואמן שההשראה הזאת באמת תוכל לסייע לעולם, להתקדם לכיוון נורמלי ושפוי בזמן הקרוב, וכולנו צריכות להתפלל לזה. ונוס במשושה לפלוטו החל מה-13 לחודש, כלומר זה מכי מדויק ב-13 לחודש, השמש במשולה של נפטון, תחושה של המון דמיון ואולי אפילו קצת רומנטיקה באוויר, ורצון ככה להגיע לחוויות יותר אקסטרימיות ויותר מרטיטות, אבל לשים גבולות, לשים לב מה בריא לנו ומה לא, מהו בריחה ומהו באמת העצמה. כשאנחנו מגיעים כבר ל-15, 16, 17 ואילך, אפילו קצת לפני מה-14, ונוס ויופיטר נמצאים במשולש, וזה זמן אדיר, יכול להיות במערכות יחסים, זה זמן של שפע כספי, זה זמן של שפע באהבה ושפע בהנאה. וזה משהו שמשפיע על כולנו, גם מרקור מצטרף למשולש הזה, זה נותן לנו השראה ופותח אופקים, ונותן לנו רעיונות חדשים ותובנות חדשות, ומעלה אותנו כיתה, בתובנה שלנו הפילוסופית, של האמת, של העולם. השמש מצטרפת למשושה עם פלוטו ב-18 לחודש, נותנת לנו אפשרות באמת ליישם את כל הדברים החדשים שלמדנו, ליישם את הרעיונות האלה, ליישם את השינויים שאנחנו רוצות ורוצים לעשות בחיים שלנו. מרקורי בצמידות לוונוס, חשיבה נעימה, רגועה וכיפית בזמנים האלה, גם השיח בינינו יכול להיות יותר רגוע וכיפי,
זמן מצוין לחתום על הסכמים, במיוחד הסכמי שלום, אם יש כאלה, והשמש במשולש ליופיטר ב-20 לחודש, מוסיפה לאופטימיות של הזמן הזה, לשמשיות שלו, יש הרגשה שהאור זורח על הפנים, יש הרגשה שדברים משתחררים, יש הרגשה ש... זה יכולה להיות הרגשה שהאמת גלויה יותר, זה יכולה להיות הרגשה שיהיה טוב, שיהיה בסדר. והאופטימיות הזאת יכולה להיות לא ריאליסטית לפעמים, ולכן במיוחד בחיים האישיים שלכם, בוא נגיד שגם הממד הגיאופוליטי, צריך להישאר ריאליסטים, קשורים לאדמה ולריאליזם שלנו, למציאותיות הזאת היומיומית, ורק ככה בעצם לאפשר לדברים לגדול ולהשתנות, לא לשכוח ממרזבי ביתנו וביובי ביתנו, ולהבין שהרצפה שלנו מושתתת עליהם. כלומר, זה הדבר, א' ב' שצריך לעבוד ולהיות נקי, זה הצינורות הפנימיים האלה. והשגיאה הכי גדולה בזמן הזה זה אופטימיות יתר ותחושה של אומניפוטנטיות, של כל יכולות, שכל יכולות שיש לי זמן וכוח וכסף לבזבז על הכל ויהיה בסדר. אז זה בהחלט לא לעשות. וכשאנחנו מגיעים ל-26 לחודש, אנחנו מגיעים לירח חדש, אנחנו כבר נדבר על זה בווידאו הבא. וזהו, אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, שיתפתם, הגבתם, ואני מודה לכם גם על זה שאתם נשארים מי שאתם, שאתם מפיצים ומפיצות אור, שאתם לא הופכים להיות חלק מהחושך. תזכרו, כשהעולם חרה אליכם, זה לא נותן לכם את הזכות להפוך להיות חרים אליו בחזרה. כי אז אתם הופכים להיות חלק מהבעיה, לא הפתרון. אתם גורים בדיוק כמו מי שהיה חרה אליכם, הופכים להיות חלק מהחושך. זה לא אומר שאי אפשר להוריד חרב על ראש כשצריך. זה לא אומר להיות קורבן. זה לא אומר להיות קדוש מעונה. אבל זה אומר שהדברים נעשים באתיקה, תוך כדי שמירה על הערכים שלכם, ולא ירידה אל ההתנהגות חסרת התרבות והדרך של העולם מסביבנו הרבה פעמים. זה הניצחון הכי גדול של הטוב, שהרע לא יצליח לכבוש אתכם. שנחיה הרבה בן סגסג, מתקו יאו יאסין, קניה פיילר.